כנגד ארבעה בנים היא דיברה התורה. חכם. מה הוא אומר? חכם. מה הוא אומר? חכם. מה הוא אומר? חכם. סליחה, טל, אני החכם. כל אחד שתשאל מי החכם מבין האחים מוסרי, יגידו לך. אם באמת היית שואל מי חכם יותר מבין האחים מוסרי, הם בטח היו עונים, יש לטלאח. סליחה, זה נגיד משהו שרשע היה אומר. טוב, טוב, יאללה. כדי שלא תגיד שאני לא לארג' ‫אני נותן לך להיות התם. ‫לא, לא, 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 לא מוכן להתפשר על תם. ‫לא מוכן... ‫טוב, בקיצור... אני החכם. אני... החכם. אני החכם. ‫אני... אני אומר לך שאני החכם. ‫ אני אנתק. ‫עידו, אני מנתק את הזו. אני אומר לך שאני... ‫ תגידי לו. ‫למה אתם לא עוזרים לי? ‫אתה מתמחגן להורים. ‫אתה יודע מה, אולי אתה זה ‫שלא יודע לשאול, ‫כי אתה אף פעם לא מתקשר לשאול מה שלומי? נו, באמת, פותח את זה עכשיו? כן בבקשה, כי גנבתי לך את קופת החזיר בגיל שמונה? תגיד לי, אתה תקוע בארבע? אתה גם חייב לי עשרים אגורות מאז. הלו, תתקדם! טוב, טוב, אתה יודע מה? שנינו חכמים, בסדר? רעיון טוב. יופי, יאללה. חכם! מה הוא אומר? בפסח הזה, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו נשארים בבתים. לפרטים נוספים, היכנסו לפורטל החירום הלאומי.